איזה כיף היה בהופעה של אינפקציה. וואלה, בסוף לא היית. אבל אתה כן, כי היית ממש לידי. אה, נכון. אתה יודע שאני יודע לספור את כל הספרות בעולם? דוחיה. 1, 2, 3. זה מאוד יפה, אבל אני יכול לציין לפחות עוד 30 ספרות שאני יודע, ואתה שכחת לציין עכשיו. שמעת שיש עוד הופעה של אינפקציה? באמת, עוד הופעה של אינפקציה? עוד הופעה. עוד הופעה? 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 עוד הופעה. רגע, אז לא הבנתי, יש עוד הופעה של אינפקציה? אני הרגע אמרתי לך שכן. נו, אז מתי אתה קונה אריה? אף פעם לא אמרתי שאני קונה אריה, מה גם שזו השקעה כלכלית ממש ממש לא חכמה, פלוס זה ממש ממש מסוכן. אתה יודע שיש לי סופר פאוור? מה, איזה? אתה יודע שאני יכול להפוך לגיא שמי בכל רגע נתון? מה, זה הגיטריסט של אינפקציה? לא, זה הגיטריסט של אינפקציה. נו, אבל זה בול מה שאני אמרתי. ביי. לא, נו, תחזור. טוב. אתה יודע שיש לי סופר פאוור? מה, איזה? אתה יודע שאני יכול להפוך לגיא שמי בכל רגע נתון? אני לא מאמין לך. נשבע לך ש... אני יכול. נו, אז תראה. סתם שיקרתי, אני לא באמת יכול. וואלה, מהיום לא מאמין לך לכלום. אוף. And now, at the end is near. לא. And so לא. I face. די, בבקשה, לא. Final curtain. I know. Which is to know. זה לא מחבל, which לא. Which I don't know. I'll tell you this. לא. I did it. לא.